שבת שלום. פשוט מורה ורבותיי. אז על הפסוק בתהילים, ברכו אדוני מלאכיו, גיבורי כוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו. הפסוק הזה אומר, המדרש בויקרא רבא, גיבורי כוח עושה דברו, במה הכתוב מדבר? אמר רבי יצחק, בשומרי שביעית הכתוב מדבר. בנוהג שבעולם, אדם עושה מצווה ליום אחד, לשבת אחת, לחודש אחד, שמא לשאר ימות השנה? יש לך גיבור גדול מזה? שואל המדרש. המדרש הזה שהפסוק הזה לכאורה מדבר על מלאכים. מה זה? זה ממש הפשט שלו. ברכו השם מלאכיו גיבורי כוח עושה דברו. לשמוע בכל דברו. אבל המדרש מוציא את זה מכלל המלאכים ואומר מדובר בבני אדם. אבל איזה סוג של בני אדם? אנשים ששומרים שביעית. ששומרים שנת שמיטה. כי בן אדם יש לו כוח לעשות מצווה יום אחד. נגיד הוא מחזיק מצווה יום אחד, נגיד שבת. הוא שומר את השבת יום אחד. או חודש אחד. אבל שנה שלמה להחזיק את הגדולה של מצווה במשך שנה, שנה שלמה להיות במודעות על מצווה, זה גיבורי כוח. והמדרש הזה תפס אותי מאוד בגלל הרעיון המוזר שיש בחידוש הזה של המדרש. איזה כוח צריך בשביל לשמור שמיטה? צריך בדיוק הפוך, לשחרר כוח. הרי שמיטה אומרת לך, אל תעשה. כאילו פשוט תניח את האדמה שלך. נכון, זה דורש איזושהי תעצומת נפש במה אנחנו תלויים, באמונה, בביטחון, ביטחון בקדוש ברוך הוא שאנחנו נהיה תלויים בפרנסה שלנו, שאנחנו נסתדר למרות שאנחנו עוצרים את השנה שלנו. אבל הכוח, ואולי זה בדיוק העניין, הכוח שמבקשת מאיתנו התורה בפרשה שלנו, פרשת בהר, הוא לשחרר. בדיוק הפוך ממה שהיינו מצפים. שאנחנו מחפשים מישהו חזק, מישהו שיש לו כוח, אנחנו מחפשים מישהו שיוכל להחזיק משהו, לתפוס אותו, להיאחז בו. והפעם התורה מחפשת מישהו בעל כוח שיצליח בזכות הכוח שלו לשחרר, לא להחזיק, להרפות. זכיתי השבוע לשמוע דברים מפי הרב ארטרין, ואני אנסה קצת לאחוז בשולי דבריך על המושג הזה של אחיזה, לאחוז. אז בפרשה שלנו, וידבר אדוני אל משה בהר סיני לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם כי תבואו אל הארץ אשר אנוכי נותן לכם ושבתה הארץ שבת לאדוני. 6 שנים תזרע שדיך ו6 שנים תזמור כרמך ואספת את תבואתה, ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ, שבת לאדוני, שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור, וקידשתם את שנת 50 שנה, קצת קפצתי קדימה, וקראתם דרור בארץ לכל יושביה, יובל היא תהיה לכם, ושבתם איש של אחוזתו ואיש של משפחתו תשוב. והארץ לא תימכר לצמיתות, כי לי הארץ, כי גרים ותושבים אתם עמדי. התורה בעצם אומרת לנו, באקט יוצא דופן, שום דבר לא שלכם. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, שום דבר לא שייך לנו. גם הדברים הכי בסיסיים שנראה לנו ששייכים לנו, לא שייכים לנו. אנחנו כל בוקר אומרים שהנשמה שנתת בי את הוריי ואתה עתידית למני, הנשמה לא שלי. הבית שאני גר בו לא שלי, הכסף לא שלי, האדמה לא שלי. שנת שמיטה היא תזכור את הדבר הזה ששום דבר לא שייך לנו באמת. ושאנחנו מוכרחים להרפות כדי לזכות באפשרות לשבת, כדי שכן להיות נוכחים. בעצם כדי לזכות ולהחזיק בארץ במשך 6 שנים, אנחנו הולכים לזכור בשנה השביעית שהיא לא שייכת לנו, שהיא משוחררת. והמתח הזה הוא גם הפוך, כי זה בדיוק העניין. גם ב6 שנים האלה, שבין שמיטה לשמיטה, אנחנו כן צריכים לזכור להחזיק, כן לזכור להיאחז. אבל המתח הזה הוא המתח שאנחנו מתבקשים על ידי התורה לאחוז בו. איך אנחנו מחזיקים בכוח, בלי שאנחנו משתלטים, בלי שאנחנו בעלים, אלא שאנחנו שייכים לפני שנה בדיוק, קיימנו את אירוע המאמינים השנתי במגדל דוד, ושייח יהב בלחה, שיהיה גם השנה, ועוד רגע אני אגיד פרטים על ההתכנסות שלנו, סיפר סיפור על 2 אנשים שרבו על האדמה. אחד אמר זה שייך לי, ואחד אמר זה שייך לי, האדמה שייכת לי. מתווכחים, ואז רואים אדם זקן עובר. הוא אמר אולי זה רב, אולי זה כומר, אולי זה שייח, עובר שם.
וניגשים אליו ואומרים לו, אנחנו רבים בינינו למי האדמה שייכת, אולי תכריע. הוא אומר, אני אקשיב לאדמה ונראה מה היא אומרת. והוא מתכופף, מטה אוזן לאדמה ומתחיל לצחוק, צחוק גדול. שואלים אותו, מה שמעת? מה היא אמרה? הוא אמר, האדמה אמרה, שניכם שייכים לי. כששמענו את זה שנה שעברה במגדל, כששייח יאב סיפר את זה, את הסיפור הזה, ממש באותם רגעים, היו צעקות איומות בחוץ בעיר העתיקה. צעקות איומות. מי שהיה במגדל זוכר את זה. התחילה מהומה גדולה, שיום אחר כך, יומיים אחר כך כבר נתנו לה שם, שומר החומות, והיה מבצע כל כך גדול, ותחושה ששום דבר לא ברור לנו, הכל היה מתוח. אבל לרגע אחד בתוך המגדל, כשהתחיל הרעש, רגע אחרי ששייח יאב אמר את מה שאמר, הסתכלתי על יעלה שישבה לידי, ואמרתי לה, אני לא יודע מה קורה בחוץ, ואני יודע שאנחנו עושים פה ההפך. עוד הבנתי בדיוק מה קורה. החידוש הזה, שהוא כאילו, הוא לא אמור להיות חידוש, הוא אמור להיות הטבע הפשוט, שאנחנו לא שייכים, האדמה לא שייכת לנו, אלא אנחנו שייכים לה, אנחנו לא מספיק בטוחים בו כנראה. אנחנו כל כך אוחזים, כמו במשל של אותו חכם סיני על הפרפר, שאני יכול להחזיק חזק, אז אני מאח אותו. אחיזה חזקה מדי, היא אומרת ששום דבר לא שייך, לא לי ולא לו, לאף אחד. וגם ההפך, ואני רוצה רגע לתת מקום להפך, למקום שכן מוחזק, למקום שכן אנחנו נותנים בו, שאנחנו כן מקדישים מחשבה לכוח. אם הקדוש ברוך הוא בעצם מסדר לנו איזשהו סדר בשישי ושביעי, בשש שנים ושנה שביעית, או בשישה ימים ושבת, אז זה כנראה המינון שאנחנו צריכים לעשות. 1 ו7 זה המינון שבו אנחנו צריכים להרפות. אז תזכור עוד רגע לכוח, להחזקה, מזכירה לנו זלדה. בשיר מאוד מפורסם. לא ארחף בחלל משולחת רסן, ונבלע ענן את הפס הדקיק שבליבי, שמפריד בין טוב לרע. אין לי קיום בלי הברקים והקולות ששמעתי בסיני. היא רוצה להיות משוחררת, זלדה, משוררת נפלאה. היא רוצה חופש, היא רוצה להיות נטולת כוח בכלל. אבל היא חוששת שמא יבלע ענן את הפס הדקיק הזה שמבדיל בין טוב לרע. ומזכירה לעצמה ולנו שאין לה שום קיום, אין לה זכות קיום בלי הקולות והברקים ששמענו בסיני. ואולי זה למה נסמכה פרשת שמיטה להר סיני. כל המפרשים שואלים, למה נסמכה פרשת שמיטה למה נסמכה שמיטה להר סיני? זלדה עונה, נראה לי, בשיר הזה היא עונה לשאלה הזאת. אנחנו צריכים תמיד לאחוז בשתי המידות הכפולות האלה, ולאחוז ולהרפות. ולהחזיק כוח ולשחרר אותו. איך בעצם עושים את זה? אני אעשה לכם ספוילר קטן, עוד רגע אנחנו נשמע. מה זה בכלל? החזקת כוח ושחרור שלו. אבל רק עוד שני דברים קטנים. הרש"ר הירש ממש אומר ככה, על הפרשה שלנו. בקיום מצוות השמיטה מודיעה אומה שלמה קבל עולם, כי ארצה על אדוני, והוא אדונה האחד והיחיד והאמיתי. בשנה השביעית היא מושכת את ידה מלהשתמש בזכות בעלותה על האדמה, וברגש של כניעה היא מחזירה את אדמתה לאדון הארץ. בעשותה כן היא מכריזה על עצמה כעל גרים ותושבים על אדמתה שלה. מיד ירקינו גאים ראשם. גסי הרוח שהיו יושבים בטח על אחוזתם והיו נוהגים במחוסרי רכוש באטימות הלב ובהרמת ידיים, עתה ינהגו חסד ואהבה בגרים ובעניים. וגם חיית השדה תיחשב כיצור בעל זכויות. כי אכן אחת היא אדמת אדוני שעליה כולם יושבים יחד. יש לנו הזדמנות, אנחנו ממש ערב שבת, פרשת בהר, בתוך שנת שמיטה, ערב יום ירושלים, שנוהגים בישראל כבר המון שנים לחגוג אותו על ידי הפגנת כוח. אפשר להתווכח על המינונים כל שנה. השנה, שנת שמיטה. השנה, מזכיר לנו רש"ר הירש בשנת שמיטה, לשחרר. להוריד את הראש ולהגיד, זה לא שלי. אני שייך לפה, אבל זה לא שלי. מישהו חכם אמר פעם, הארץ לא שייכת לי כמו שאימא שלי לא שייכת לי. היא אימא שלי, אבל היא לא שייכת לי. אני שייך לה. וככה, אגב, שבת שלום אמא שצופה בנו בפייסבוק. אז היכולת שלנו להחזיק ולשחרר את הדבר הזה, בשנת שמיטה זה התזכורת. זה לא אומר שזה פחות שלנו, בדיוק להפך, אומר הרש"ר הירש. זה עוד יותר שלך. כולם סביבך יבינו שזה שלך. אז מתוך זה אני רוצה להזמין אותנו לשני דברים חשובים מאוד שאנחנו ממש בתוכם כרגע, בתוך ההכנות של קהילת ציון. אחד, זה אירוע מאמינים שקורה השנה
ערב יום ירושלים, אור לכ"ו אייר, 26 למאי, בחצר של מכון שלום הרטמן, בהשתתפות נשות ואנשי רוח, גם הרב אלברטו, שינחה ביחד עם הרבה תמר, ועוד חברים חדשים שהצטרפו השנה למעגל אמן, ועוד מוזיקאים, ובשידור חי לכל העולם. אנחנו ממש מזמינים את כולם וכולן להגיע. השנה שעברה הייתה מגבלה על הכמות בגלל הקורונה, השנה אין מגבלה ברוך השם, החצר גדולה, רחבה, יכולה להכיל, כולם מוזמנים וגם מוזמנים להזמין אורחים ולהירשם דרך העמוד שלנו כדי שנדע כמה ונוכל להיערך, ומי שלא יכול להגיע פיזית מוזמן גם לראות בשידור החי. ולקראת האירוע הזה, וזה בעצם יהיה רגע השיא שלו, יצאנו השנה בקמפיין לגיוס כספים לטובת כל הפעילות השנתית הפעילות הבין דתית השנתית של קהילת ציון. זה לא מסתכם רק באירוע הזה של מאמינים, זה אירוע השיא שלנו. אבל זה גם בחוזרים למדרסה, וזה גם למסור במקום למכור, וזה גם במעגל לאמן, וזה גם בבית המדרש הבין דתי, וזה גם בידינו אור האירוע של חנוכה. ועוד אירועים שאנחנו עושים לאורך השנה, וכדי שנוכל להחזיק אותם, אנחנו מבקשים את השותפות. לשותפות יש זכות כפולה, זה בעצם ממש שותפות. כל אחד שיהיה שותף לדבר הזה באופן שבו הוא יכול, באופן שבו היא יכולה, זו תהיה שותפות מלאה ממש. כלומר, כולנו עושים ביחד את העשייה הבין דתית. אז מוזמנים לראות את זה בעמוד הפייסבוק של ציון, באתר של ציון, יש קישור. כל אחד וכל אחת יכולים לתמוך כיכולתם וכרצונם. ביחד אנחנו נוכל להמשיך את העשייה הזאת. אז רק עוד רגע אני אזמין חבר יקר מאוד לספר על כוח. רק לפני כן אני רוצה להגיד מזל טובים לאנשים שנולדו השבוע, לחברנו זכריה קהלני, מזל טוב, מולדת שמח, לנתן פניג, לפנחס לייזר, לשושנה פיטר שנולדו ממש השבוע הזה, כמו שהרבת תמר אומרת, איזה מזל שבאתם לעולם ואיזה זכות לכולנו. וגם להזכיר שבשבוע הבא פרשת בחוקותיי תהיה גם תפילת שחרית, ובה אנחנו נחגוג שתי שמחות גדולות, גם בת מצווה לנעמה גוטר אלעזר וגם שמחת חתן וכלה לאביה ברזילי ולסם רוזנפלד. כולם מוזמנים ומוזמנות. קבלת שבת תהיה בשעה 5:30, תפילת שחרית בשעה 9. זה גם מועבר בגל השקט ככל שבת. עכשיו אני רוצה להזמין את חברי מיכאל מנקין, פעיל פוליטי, מחבר הספר התחלת, על מוסר ומסורת בעידן של כוח יהודי. מיכאל, בבקשה. טוב, כמעט שבת שלום, האמת אני נורא מתרגש, אמרתי לנריה, זה הפעם הראשונה שלי פה, אבל אני מקשיב כל שבת בקיץ בזמן הספונג'ה והערק לפני שבת, אז אני מקשיב בפייסבוק, אז מוזר לי להיות פה בלייב. חיכיתי מוקדם. האמת היא שהיום אני ממש רציתי להגיע. אנחנו בשבוע כל כך אלים וביממה כל כך אלימה, שזה נחמד קצת לחוות מעין עולם הבא, אולי מוקדם ממה שאני רגיל בשעה. אז רציתי לשתף אתכם בכמה מחשבות על זה, ואולי סביב גם מה שנריה אמר על שמיטה. הסתירה הזאת שבין כן כוח, לא כוח, אני חושב שזה ממש בנוי ל-DNA של המסורת שלנו. בעצם יש לנו שתי גאולות שאנחנו מאוד מכירים, יש שתי גאולות בסיפור של העם שלנו, ולצורך העניין אני אקרא לאחד גאולה מהמרחב, והשני אולי גאולה מהזמן. את שניהם אנחנו מכירים. הגאולה מהמרחב אנחנו ממש מכירים. אנחנו רצינו להיגאל מכל מיני מקומות בעולם, לחזור לפה, שהמקום הזה יהיה שלנו. 2000 שנות גלות, ותחזינה עינינו שובך לציון, השיבנו שופטינו כראשונה, וכן הלאה. אנחנו רוצים את השפה שלנו, ואת החינוך שלנו, ואת התשתיות שלנו, ואת הנשק שלנו, ואת התרבות שלנו, את הכוח שלנו ואותנו. ואנחנו מכירים את זה מאוד טוב, אי אפשר לברוח מלהכיר את זה היום. והגאולה השנייה היא גאולה מהזמן, וגם את זה אנחנו מכירים, נראה לי טוב מאוד. אנחנו בדרך כלל מדברים על הזמן הזה,
והעולם הבא, או ימות המשיח, וזה לא מסתכם במרחב, אלא בזמן. יש איזה רגע שהוא הקץ, שהכל נגמר כמו שאנחנו מכירים אותו, ויש משהו חדש, משהו שאנחנו לא מכירים, וגר זאב עם כבש, והלבנה והחמה נראים אותו דבר, ובעצם הגאולות האלה סותרות מההתחלה, כי בגאולה אחת מערך הכוח משתנה, פעם היינו למטה, עכשיו אנחנו למעלה, ובגאולה השנייה אין יותר כוח וכולנו אותו דבר, והדבר הזה בסתירה אחד עם השני, וכל גאולה ממש רוצה אותנו לעצמה, והיא דורשת מאיתנו להתמסר אליה. והיום הגאולה השנייה, ככל שהגאולה הראשונה אולי נהיית יותר חזקה בחיים שלנו, אז הגאולה השנייה נראית לנו יותר נאיבית, מופרכת. מי רוצה היום להאמין בסגר זאב עם כבש? אנחנו רוצים להיות הזאב. יש משורר שאני מאוד אוהב, שאני חושב שכתב על זה מוקדם מאוד, קוראים לו איציק מנגר, הוא כתב ביידיש. אמנם סיים את חייו לכאן, אבל כתב בכל העולם. אפשר להגיד על עצמו שהוא ממש חווה, נראה לי, גאולה מהמרחב. ברח מפה לשם, משם לפה, בסוף הגיע לכאן. ושהוא הגיע לכאן הוא כתב, הסתובב בארץ, והוא כתב שיר סוף מסע, על מסע הנידודים שלו, ואיך הוא חווה את ישראל, והוא מרפרר את רבי יהודה הלוי, על ציון עלות תשאלי, נשיקת עפר הארץ. הוא מסתובב, הוא מתאר איך שהוא מסתובב עם מקל הנדודים הנצחיים היהודים, והוא מסתכל על ישראל היפה, אם זה הכנרת, אם זה המדבר, אבל אז הוא אומר משהו, אני חושב, נורא מרגש. הוא אומר, אני לא כמו המשורר ההוא אנשק את אפרך. אני אפרך. ונו, מה תגידו? אדם יכול לנשק את עצמו? וזה מאוד מעניין. זה מאוד מוזר. אני חושב שהוא הבין משהו מאוד עדין לגבי המחלוקת הזאת בין הגאולות, והוא הבין שגם בהיעדר גלות גיאוגרפית אין פה עדיין גאולה אמיתית, ולא יכולה להיות פה בעצם גאולה אמיתית, ואולי יש פה שופטים, אבל עדיין יש פה הרבה יגון והנחה. אולי יש פה קיבוץ גלויות, אבל גם בתוך הקיבוץ הזה יש מרכז ויש פריפריה, ויש אנשים שנגאלים יותר, ויש אנשים שנגאלים פחות. ואני חושב שהוא הבין את הדבר הזה, שאם אתה בעצם נגאל רק על ידי הגאולה הזאת מהמרחב, אתה מתחיל לנשק את עצמך. אתה מתחיל לא לחוות מהי גאולה אמיתית, כי זה בעצם בלתי אפשרי. ואני חושב שנריה, גם דיברת על זה מקודם, אני חושב שהמנגנונים האלה של שבת, של שמיטה, הם בעצם מאפשרים לנו אולי להבין את הסתירה הזאת, ואולי להבין איך אפשר להתממשק עם הסתירה הזאת. אין יכולת. נראה לי כל מי שמנסה לשמור שמיטה בישראל מבין עד כמה אין יכולת לשמור שמיטה בישראל. אני חי, בת זוגי באה מקיבוץ שומר שמיטה, שעלבים, סובלים הרבה משמירת השמיטה הזאת. מה שמעניין בשמירת שמיטה בישראל זה ככל שיש לנו יותר כוח, יותר קשה לשמור על שמיטה. זה עסק מטורף. ובעצם אני חושב מה שהתורה עושה זה מייצרת לנו כל מיני מנגנונים כאלה של מעין עולם הבא, שמאפשרים לנו לטעום
ומאפשרים לנו להרגיש את הגאולה השלמה, אבל זה סוג של גרסה חינמית, כאילו אי אפשר בעצם לחיות, אם אי אפשר לחיות בשמיטה של שנה אחת, ודאי שאי אפשר לחיות בשמיטה תמיד. אפשר לחיות בשמיטה תמיד רק כשהמשיח יבוא. ואני חושב שזה דבר שחשוב להרגיש דווקא ברגעים כאלה, כי כמו שאמרתי, הגאולה ממש רוצה, הגאולה הראשונה והגאולה השנייה, כולם רוצים אותך, ממש רוצים שתשתעבד אליה. ומה ששמיטה מחייבת אותנו לעשות זה להתנתק, למרות שהגאולה דורשת אותך. ומה שהמקל הזה של איציק מנגר דורש מאיתנו זה להבין שאנחנו עדיין בנידודים למרות שאנחנו כאן. ולהתנתק מהמרחב הזה, לא לבגוד בו, אבל להתנתק ממנו ולהבין שהוא לא אנחנו, ואנחנו יכולים להיות עם הגאולה הזאת אבל גם להתנגד לה, עם משהו שהוא קריטי בחיים, נראה לי הדתיים שלנו ובחיים הפוליטיים שלנו. נריה הזכיר את ההשבתה, צריך לזכור ששמיטה היא לא פסיביות וגם שבת היא לא פסיבית. מה ששמיטה בפרשה מאפשרת לנו לעשות זה לעצור ולאכול עם הגר ולאכול עם התושב, דברים שאנחנו לא מצליחים לעשות בדרך כלל. מה שאני מבקש לעצמי ומבקש לקהילה זה לדעת גם לא להשתבד לאף גאולה ולדעת להתנתק כשצריך, במיוחד בתקופה הזו. אני שוב ממש רוצה להודות לכם שנתתם לי הזדמנות להיות פה, ובאמת אמרת בהתחלה על זה שאפשר להקשיב, השתדלתי לא לבכות תוך כדי, אבל שבת ושמיטה הם כל כך חשובים דווקא בתקופה שאנחנו חיים. אז ממש תודה על הבמה ותודה על האירוח. שלום. Aha.